בסטודיו הזה בעצם יש עבודות של 50 או 60 שנות עבודה. אז זה עמוס בכל מיני אוצרות. נולדתי ב-1932 בברוקלין, ניו יורק. אני בן של משפחה מאוד ענייה. אבא שלי היה חיית, ואמא הייתה אשת בית. אהבתי ללמוד ואהבתי לצייר תמיד. אני זוכר את עצמי יושב מסביב לשולחן וציירתי מפה של אירופה בזמן הקרבות של מלחמת העולם השנייה. המציאות של אירופה היה מאוד ריאלי בשבילי. בחוץ לארץ הייתי חבר בהשומר הצעיר. ב-1950 החלטנו לעלות ארצה, להיפרד מאימא שהיא הגיעה מאירופה לארצות הברית ב-1922, ואני ב-51 אני אומר, אני הולך לישראל להיות חלוץ. זה לא היה הגיוני בשבילה. נפרדנו בכעסים. עליתי עם קבוצה של השומר הצעיר, עלינו על איזה ספינה ונסענו שבועיים עד שהגענו לארץ. כשעליתי ארצה הגשתי מיד בבית. באו מקיבוץ דליה לאסוף אותנו באוטו מסע ונסענו לקיבוץ גלון בדרום. ושם ציירתי ועבדתי. וככה התחלתי הקריירה שלי בארץ כאומן. יום אחד עמדתי בתחנה המרכזית והיה אוטובוס שעמד לנסוע לתל אביב, ואני הסתכלתי וראיתי את ציפורה עם צמה ארוכה עד הברכיים שלה, והיא הסתכלה אליי, אני הסתכלתי אליה, אמרתי לה שלום, היא אמרה לי שלום, ואז האוטובוס נסע. אז אני החלטתי שאני צריך להכיר את האישה הצעירה הזאת. ואז נפגשנו, ביקרתי בבית שלה, ואבא שלה היה רב, האמא הייתה רפתנית. אחרי 3 חודשים החלטנו להתחתן, ודיברתי עם אבא של ציפורה והוא אמר שהוא מסכים, אבל הקיבוץ צריך לתרום למסיבה של החתונה. אז אמרתי, מה לתרום? הוא אמר, תביא 2-3 כבשים ו100 תרנגולות, אז זה יעזור למסיבת החתונה שלכם. הייתה אהובה גדולה, עברנו הרבה דברים ביחד. אחרי זמן החלטנו לעזוב את עין השופט ולהגיע לעין כרם. זה היה כמו להגיע לפלנטה אחרת לגמרי. כי עין כרם ב-63 זה היה כמו איזה מעברה. רכשנו בית ראשון בעזרת בית אומנים שנתנה לי הלוואה של כמה אלפי לירות, וככה הצלחנו לקוש את הזכויות לדירה בעין כרם. התחלנו את החיים פה, בירושלים. ציפור מיד קיבלה עבודה, היא הייתה מורה, ואני עסקתי איזושהי עבודה בהוראה. עבדתי הרבה לגלות את הנוף של ירושלים. בשבילי זה הפך להיות אולי הנושא הגדול שלי. כך הנופים שלי של ירושלים הם מין בנייה מחדש של הנוף. אני עובד עכשיו על העבודה הזאת. זה בעצם סולם, זה כמו סולם יעקב. אני יונק את הנושאים שלי מהתנ"ך. התנ"ך פונה אליי, פונה לדמיון שלי.
העבודה הזאת, שזה שוב סולם יעקב, זה היתוך עץ, הדפס היתוך עץ, בתוספת של קצת צבע. אני רוצה להפוך את זה לעבודה מקופלת, ונותן לזה הרבה חוזק. אני משתמש בכלים הכי פשוטים בעולם. אני גליתי עם הזמן שאני תמיד, כשאני עובד, אני לא עובד בטכניקות שהן לא חשובים לי. מה שחשוב לי, אני מחפש את הדרך הנכונה. אבל אני לא חסיד של טכניקות בשם הטכניקה. זה לא מעניין אותי. עוד רגע ונסיים את המלאכה הזאת. נתתי יותר כוח לסולם הזה של ה-22 אותיות יסוד. זאת הייתה המטרה שלי, ועשיתי את זה עכשיו. בשבילי הפלפלים הצפופים האלו הם כמו משל לבני אדם, לנגיעה של בני אדם, לחום של בני אדם. אני אומן שעובד. אני עושה עבודה, אני מציג את העבודות שלי. כל יום שלי זה עד אחד חלום, אין לי חלומות. שם החלום שלי זה פה, זה להמשיך לעבוד ומפעם לפעם להציג איזו תערוכה מהותית. חלומות, נחזור לעולם החלומות.